בר שמור מצטרף אלינו, ההמבורגר הסודי. הוא באמת סודי, מה לעשות? צריך להיות בשוק מדבר כזה. המבורגר סודי, יש דבר כזה, אבל בכזה מסע של יחסי ציבור חברים, סביב המבורגר חדש. למה יחסי ציבור? למה אתה ישר הורס? היא ככה, נו, בוא נגיד את האמת, איזה יחס, נו, אבל בדבר כזה עדיין לא נתקענו. המבורגר בשם הפרופסור, שפשוט משגע את כל תל אביב, בואו תראו. את ההמבורגר של הפרופסור אפשר להזמין רק דרך הודעת וואטסאפ. אין טלפון למשלוחים, אין אפילו כתובת ואין דלת שאתם יכולים לדפוק עליה. אתם יכולים רק לשלוח הודעה ולקוות שהפרופסור יענה. טוב, כל כך סודי שאפילו השליח מגיע אליך הביתה עם מסכה של בית הנייר, וגם מי שעומד מאחורי הפרויקט מסרב להזדהות בשמו האמיתי, אבל כל זה ממש לא מונע מכל האתרים הגדולים ומבקרי המסעדות להכריז על הפרופסור כטרנד הקולינרי הכי טוב שיש לתל אביב להציע, והפרופסור עצמו הסכים להתראיין לאתר ויינט, אבל עם מגבלה אחת רק שהוא מוכשך. אני הפרופסור. רציתי לייצר איזה משהו שהוא אחר, אני לא קורא לו המבורגר, זה נכנס למה השנה, תהליך של 45 דקות, עם נתחים שאנחנו כרגע לא חושפים אותם, קציצה שהיא סוג של סטייק, המבורגר גורמה. אני מבחינתי מוכר חוויה ללקוח, כמויות ההזמנות שאנחנו מקבלים הן פסיכיות, זה בסביבות ה-400 הזמנות בערב. טוב, אז לפני שאנחנו נהרוס את כל מבצע החסמבה הזה של המבורגרים, ונתחיל לחשוף גם שמות ופנים, בואו תראו... בואו תראו כמה עולה כל החוויה הזאת. כן. חשוב לציין שהחוויה המסתורית הזאת היא לא זולה. יש לכם בעצם שני המבורגרים, פלוס משלוח לכל אזור המרכז, ומסתכם ב-205 שקלים. איזה קטע, זה ריח של בשר מאושן. לא, זה ריח פסיכי, המבורגר ממש טוב. האם כל הדבר הזה שווה 189 שקל לזוג? אני לא יודעת. טוב, אז בעבודה מאומצת הצלחנו להגיע לאיש שעומד מאחורי המסכה, לפרופסור בכבודו ובעצמו, קוראים לו גיא בר-לב, יזם ידוע בתחום הקולינריה בתל אביב, שהחליט לרדת למחתרת בשבועות האחרונים, וממש למחוק כל זכר לעצמו ברשתות החברתיות. אמיר שואן שלנו התקשר אליו למסעדה הנוכחית שהוא מנהל, וניסה לשאול על ההצלחה של הפרופסור. רציתי לשאול לגבי ההמבורגר הסודי שמשגע את העיר. ההמבורגר שמשגע את העיר? איך זה הגיע אליך? סתם שאלה. תשמע, יש מלא מלא שפחים. מה אתה אומר? רגע, ותגיד לי לגיא כאילו איך הגעת אליי. זה לא אני השף, אני יכול לקשר אותך לשף שתדבר איתו. כמה הזמנות מותר לשאול יש ביום? מה, במסעדה? רוצים להמשיך להסתלבט? איכשהו ניסה להתחמק, אבל שימו לב לזה, הצלחנו להשיג קטע וידאו נדיר שצולם לפני 4 שנים. כך הוא נראה הפרופסור. אותו פרופסור שגרם לאלפי זוגות לקנות המבורגר זוגי ב-200 שקלים. כן, רק אני רוצה להעיר שאם יש תקן פנוי בפקולטה ליחסי ציבור באוניברסיטה, אז אין ספק שהוא באמת צריך לקבל שם פרופסורה. בהחלט. ונגיד שכתבה נרחבת על הפרופסור תשודר גם בתוכנית 60 על החסון. וכמובן שסיימת את האייטם בלי להביא לנו המבורגר כזה, נכון? אני לא בטוח שעכשיו הוא ירצה להביא לנו המבורגר, אבל אני אשתדל. תודה רבה, כאמור, כתבה מלאה על בכלל טרנדים סודיים בעולם האוכל מאוד מעניין, אצל אילה חסון ב-60 אצלנו. כן,